הגענו עכשיו, ברוך השם, חבר'ה, הגענו, לאן הגענו עכשיו? לסוף קו של חצי שנה בחברון. אני יודע, אני בא לכם לעשות על אש. כן? כן. איפה אתם? אתם למעלה? כן, בג'ליף. לא בתל רומדה? לא. אנחנו בתל רומדה עכשיו, אורחים. טוב, אתם. שם למעלה. אז אנחנו הולכים לעשות את זה עכשיו, החבר'ה, שם על האש גם. ואני מסע, לא יודעת, בזאת השם. זה גם גוד שלנו, גם חבר'ה שלנו. כן, יופי. אז תבואו לי שם, בזאת השם. בזאת השם, נראה איך יסתדר. אבל הדבר יפה, מאוד יפה. כן, הבאנו לכולם שם את התהילים. אז הגענו פה לחברון, נכון? אנחנו כבר בכניסה. והנה החבר'ה פה שומרים, אתם רואים, קור כלבים. אני לא יודע איך אתם עומדים פה, השם מברך אתכם. איך קוראים לך, צדיק? עדי. עדי. יופי, ואתה קיבלת תהילים, נכון, צדיק? ואתה איך קוראים לך? יבגני, והוא קיבל גם תהילים, והשם מברך אתכם, ובעזרת השם, ואתם הולכים עכשיו לרמת הגולן, נכון? בעזרת השם, כל מקום שתלכו, תצליחו, והשם יסייע בעדכם, ובעזרת השם, יהיה לכם ישועה ורחמים.